החמצה מסוימת, ישנה תחושה של חמיצות מסוימת באופן שהדברים יסתיימו, אבל כשאני מסתכל גם על הסקרים הקודמים לכל אורך המבצע הזה, בעצם הציבור מבין שזאת מערכה שאין בה מנצח מובהק, ולכן יש תחושה שניצחנו, אבל יש איזושהי חמיצות מהאופן שבו הסתיימו הדברים. כן, ציפי חוטובלי אומר ראש הממשלה, אני מניח שזה המסר שירד מהממשלה ומכל הצבא בדרגים הבכירים בימים הקרובים, ניצחנו, הציבור לא קונה את זה באופן חד וחלק. ציבור דווקא מפוקח בעיניי. אם היה משהו שהייתי אומרת, זאת גדולת הציבור הישראלי, זה שלאורך כל המבצע ניתן גיבוי מלא לממשלת ישראל, וראינו מחוות באמת שלא נראו כדוגמתן מעולם. אני אומרת את זה באמת באחריות. חבר שלנו שלחם גם בלבנון השנייה וגם במבצע הזה, הוא אמר, אני זוכר את עצמי, חייל מלחמת לבנון השנייה, מקווה שיגיע משהו מהעורף, לא היה שום דבר. כאן היה גיוס אזרחי אדיר, כי בעצם הבינו שיש כאן מבצע שהוא הכרחי. יש כאן באמת אנשים יקרים מאוד ששילמו בחייהם. ראינו בעצם את הגיבורים האמיתיים של שדה הקרב שלנו, ובעיניי ראינו ציבור ישראלי חזק, מפוקח, שנתן גיבוי לאורך כל הדרך, בהבנה שהמבצע הזה הוא מבצע ארוך, שזה חלק מהמאבק ארוך בין 100 שנים של הציונות כאן ולהתקיים על הארץ הזאת. הוא לא תלוי קדנציה כזאת או של פוליטיקאי כזה או אחר, והיה כאן ניהול מאוד מפוקח של הממשלה הנוכחית של המבצע הזה. ואני רוצה להגיד משהו למי שקיווה שנכבוש את עזה. תראו, לעת הזאת זה לא היה אחד מיעדי המבצע, ואני חושבת שבצדק. המחשבה שאנחנו... רגע, חכית, עוד רגע אני בענייני כיבוש. אז השנייה, כי שאלנו על זה שאלה מוכרת. נשאל את יוני, אתה מצליח להבין את המקום הזה שהציבור, לפי הסקר, מרגיש שהגענו או לאיזשהו טקו, או שבעצם אין מנצחים במלחמה הזאת? קודם כל, יש את המציאות עצמה. המציאות עצמה שמולנו עומד ארגון חמאס, שמעוניין בחוקה שלו לחסל את הישות הציונית, והוא מבצע את זה בכמה דרכים, מבצעיות וגם תודעתיות. בפן המבצעי הוא ירד טילים על אזרחי מדינת ישראל למשך השנים האחרונות, יצר מנהור התקפי, ועכשיו השאלה הגדולה, האם הצלחנו למוטט לו את היכולות האלה. בכלל מבחן התוצאה, ודאי צהל עמד במבחן של המנהור, ככה גם צהל מכריז על עצמו, כחבר ועד חוץ וביטחון קיבלנו סקירה, ראינו באמת שתושבי הדרום יכולים להגיע לבתיהם. לגבי ירי הטילים, כולנו מבינים שהעסק הזה ימשיך. ופה נכנס מבחן התודעה. מבחן התוצאה גם בבית, איפה העורף הישראלי? העורף הישראלי, החברה הישראלית, אני אמר פה לפני כן, יצרה תקדים חדש. אני לחמתי במלחמות אחרות, ראיתי מה ההבדל בין עורף שמגבה את החזית לבין עורף שלא מגבה את החזית. הפעם זה היה תקדימי בכל ההיבטים. תחושת הניצחון, אני חושב שצריך לדבר במושגים של ניצחון. אני חושב שחברה, מדינה, שלא מדברת במושגים של ניצחון או הכרעה, זה בעייתי. כי מולנו ארגון שמדבר במושגים האלה, הוא מדבר על ניצחנו, לא ניצחנו, מדבר על כך שהחברה הישראלית, דיברנו על תקופות שדיברו על קורי הקווי, שאנחנו חברה שאפשר לפרק אותה, הוא מדבר במושגים, אפשר לנצח את העם היהודי או אי אפשר לנצח את העם היהודי. חשוב שגם אנחנו נסגל מושגים כאלה, כי מי שעומד מולנו זה מבחן תודעה. ודאי שבתחושה של הציבור רוצים לראות תוצאות מאוד מאוד מוחשיות, אני טוען שכן ניצחנו. כן. טוב, שאלה הבאה, מה שאלנו את הצופים שלנו? שאלנו את הצופים שלנו בעצם תוך כמה זמן צפוי סיבוב. אז חכה שנייה, מישהו מכם רוצה להאמר מה ענו? מתי צפוי הסבב הבא? הציבור הישראלי? אני יכולה לאמר שהציבור חושב שהסבב הבא צפוי בתדירות שהייתה. זאת אומרת, משהו בין שלה שאתה... אני טוען שקודם כל יש סבב הבא. אתה מציץ לו. לא, מציץ, תודה. לא, הוא לא צריך להציץ, הכל נמצא... זה נמצא על המסך כבר. אפילו אני במשקפיים. אוקיי. מה שאנחנו רואים שהציבור הישראלי, התשובה השכיחה ביותר אומר לנו שתוך שנה עד שנתיים, או לכל יותר שנתיים, 39% אומרים יהיה סבב נוסף, אלים עם החמאס. כן, אם אתה מצרף לזה, זה פחות משנה, 22% אומרים פחות משנה, 61% אומרים עד שנתיים, זה תקופת השקט שצפויה למדינת ישראל. רק 2% אומרים לא צפוי סבב נוסף. כלומר, אם אני מסתכלת על הסיפור הזה, ציפי חוטובלי, יכול להיות ציבור מאוד מאמין שהצבא עשה את כל מה שהוא היה צריך לעשות, אבל פחות מבחינה מדינית, בגלל שאין פה, את יודעת, שום, אני לא רואה פה מישהו שהבין שיש פה הרתעה חזקה ושהחמאס לא ירים את הראש בשנים הקרובות. בדיוק להפך, זאת אומרת, אם את שואלת אותי תשובה כזאת שאומרת לא יהיה כאן שקט לעולמי עולמים, היא שוב תשובה שלא מאמינה יותר בקסמים. במשך תקופה ארוכה מדי מכרו לציבור הישראלי נוסחת אשליות שפשוט נרקחה מתוך
מתוך מאגר ספרי אגדות של הילדים, והם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה, ותשקוט הארץ 40 שנה או 100 שנה. נראה לי די ברור, לצערי הרב, שלעת הזאת, כשאנחנו כבר לא נאבקים במדינות ריבוניות, כלומר שיש לישראל מנופי הרתעה מהסוג שיש לנו על מדינות ריבוניות, וכשמדובר בארגוני טרור כמו חיזבאללה וכמו חמאס בצפון ובדרום, שסוג העבודה, סוג הפעילות הוא אחר. עכשיו, גם בלבנון וגם בעזה, אלה מקומות שבהם ישראל בחרה בשני השלבים. בלבנון זה היה לסגת מרצועת הביטחון, ובעזה הייתה בחירה אסטרטגית לסגת בעצם לקו הבינלאומי. אני התנגדתי לנסיגה הזו, חשבתי שהיא טעות. הציבור הישראלי היום מבין שנסיגה משטח אין פירושה שלום, הסדרה, פריחת עזה, סינגפור החדשה, כל בעצם האשליות האלה שהיו. ואם את שואלת אותי, ציבור שחושב שיש לנו מערכה נוספת, אני כן מבינה שיש כאן ציבור שאומר אין כאן 100% ביטחון, שזה דבר שהוא קשה לי לשמוע אותו, ואני כן הייתי מצפה מדרג מקבלי החלטות בישראל, קרי ראש הממשלה, שר ביטחון, רמטכ"ל, שיספק שקט וביטחון של 100%, אבל כן הייתי שמחה לשמוע מהם, בעצם מאותו ציבור שאומר, אי אפשר יותר ללכת להסדרים מדיניים, אי אפשר לייבא את אבו מאזן עכשיו כמושיע וגואל, כמו שאני שומע, מכל מיני גורמים. כן, אם כי ציפי, ציפי, שנייה, קחי אוויר, קחי אוויר, שנייה. הכל אותו משפט אצלך. לא, זה באמת ציבור מפוקח בעיניי. הציבור מפוקח, אבל הממשלה שאת חלק ממנה, שלפני חודשיים נכנסה לחטיפת שלושת הנערים והאשימה את אבו מאזן בכל הרע שקורה ביקום, עכשיו רואה באבו מאזן, זה ראש הממשלה, נתניה ראש הממשלה שלנו, רואה באבו מאזן את המושיע לכל מה שיקרה בעזה, זה אותו אבו מאזן, הוא לא השתנה, אנחנו שינינו את תפיסתנו כלפיו. אני רוצה להגיד לך שאני לא שיניתי את תפיסתי לגבי אבו מאזן. אני רק רואה ממשלת ישראל, חלק מהממשלה. אני רוצה להגיד לך שראש הממשלה לא ייבא את אבו מאזן, כי אין לו את היכולת לעשות את זה. באמת, אני חושבת שראש ממשלת ישראל יכול לעשות הרבה דברים. הוא יגזור עליו בעיקר גזר דין מוות אם אנחנו נחבק אותו בעזה. זה בהחלט נכון, אבל אני חושבת שאם יש משהו שממשלת ישראל לא יכולה לעשות, כמו שהממשלה האמריקאית לא הצליחה לעשות, זה לשנות פוליטית סדרי עולם בתוך העולם הערבי מוסלמי. וכאן הייתי מציעה לכולנו לנהוג בצניעות, לכבד את העובדה שיש כאן עם שבחר לו ארגון טרור לעמוד בראשו, ויש לזה משמעות של מלחמה. יוני, שנייה, כי אני רוצה להראות לך את התשובה לשאלה הבאה, וזה שאלנו על אמון הציבור בצהל, ובכל זאת במלחמה הקודמת לבנון, שהייתה מלחמה מאוד מאוד שנויה במחלוקת, ולחמת בה, והחברים שלך נהרגו ונפצעו, התוצאות היו אחרות, אז בוא תראה ונשמח להתייחסות שלך. כן, בהחלט, התוצאות של המלחמה הזאת מבחינת האמון בצהל שונות לגמרי מלבנון השנייה. אנחנו רואים כאן, כששאלנו על האמון בצהל, 45% אומרים, האמון שלי בצהל נשאר כשהיה, נשאר גבוה כשהיה, ועוד 42% שאומרים, האמון בצהל התחזק בעקבות המלחמה האחרונה, רק 11% אומרים שהאמון בצהל נחלש. תוצאות שונות לגמרי, כי אנחנו גם בדקנו את לבנון השנייה. יוני, תסביר. מה ראינו בעשור האחרון? קודם כל, החברה הישראלית עברה תהליך שני. איך נכנסנו בכלל למלחמת לבנון השנייה? נכנסנו מאווירה של התנתקות, הצבא בכלל היה בחוסר אימונים, מטרות וידי המבצע, מה שהפך להיות מלחמה, גם כאן היו ברורות, ובעצם החברה הישראלית עוברת בעשור האחרון כמה אירועים ביטחוניים, ביניהם עופרת יצוקה, עמוד ענן, העסק מתחיל להתברר מי הטובים, מי הרעים, בצורה הכי דיכוטומית שיש, ואז נכנסים למבצע עם מהלך יפה של ממשלת ישראל, סך הכל צריך לגבות את ראש הממשלה ואת כל שרי הממשלה, נכנסים למבצע מאוד מאוד ברור, והעורף מתחזק יחד עם החזיק. אבל אני כן רוצה לדבר על מה שאני אמר פה לפני כן, לגבי גם היום שאחרי, בהיבט קודם כל בפן המבצעי ביטחוני. לתפיסתי, התפיסת הסבבים היא בעייתית. זאת אומרת, אפשר, זה נכון שאנחנו לא רוצים למכור לציבור מה שאי אפשר לעשות. אני טוען שכן. מבצע חומת מגן, 2002. היום מושגים דיברו שוב פעם, אני זוכר את האמירות, גם הפן הפוליטי וגם הפן הציבורי, אי אפשר להכריע את הטרור. אני מבין את מה שאתה אומר. כן. גם צהל אומר, לו הייתה מתקבלת כן. הנחיה, הוא היה מכריע את חמאס. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה העלית את זה, אז אני שואל אותך מה שנקרא בין העיניים. כן. שמענו את מנהיג המפלגה שלך, נפתלי בנט, קורא כל החודש הזה להכריע את חמאס. כשזה הגיע לישיבת הקבינט, מה שאני אומר לך, ממוסמך, בדוק, הגיע לישיבת הקבינט, הצבא הציג את העניין. אתה עצמי שלא נדבר על הדלפות. ראש הממשלה, לא, אני זה שמקבל את ההדלפות, זה בסדר, אתה לא צריך להיות אחראי לזה. ראש הממשלה, אחרי שהצבא הציג את המחירים של הדבר הזה, שאל את השרים, כולה שבעה ישבו בחדר, מי תומך, וגם נפתלי בנט, שדיבר על ככה בחוץ, לא תמך בעניין הזה. אז למה? אם זאת המדיניות שאתם מובילים, תלכו איתה עד הסוף. אז בואו, קודם כל, מה שאתה אומר לגבי ה... שם מקבלים את ההחלטות בסוף. כן, בואו נדבר קודם כל על הרציונל עצמו. מתאר לעצמי שכל המבצע הזה, לא מתאר לעצמי, ראינו את זה בשטח, שהעורף נתן גיבול ללכת למבצע של שקט אסטרטגי ולא שקט של סבבים. המשמעות של הדברים, קודם כל, מבחינה יוני, מבצעית... יוני, אני זורם איתך. שנייה, אני מדבר על הפן הפוליטי. אני להכריע את חמאס, למה לא עובדתם את זה עד הסוף? כדי שהמאזינים, הצופים, יראו כמו את הרציונל, אנחנו מדברים על הרציונל שבלי שליטה מבצעית, אני לא מדבר על כיבוש, זה דיון אידיאולוגי, לא מדבר על מושגים אזרחיים, מדבר על שליטה מבצעית בשטח, כמו שראינו בעשור האחרון ביהודה ושומרון, איפה שצהל נמצא יש ביטחון, איפה שצהל יוצא אין ביטחון, משוואה פשוטה. לגבי הפן הפוליטי,
נכון, בהקשר של צבא הגנה לישראל, זה כבר לא נאמר בין השורות. היה משהו לא ברור בהקשר הזה, איפה הצבא צועד קדימה. צריך לזכור שבחציון האחרון, מדינת ישראל קיצצה לצבא הגנה לישראל תקציב לא פשוט. היה דיון מבצעי, גם בתוך הצבא, גם בתוך הדרג המדיני, מה נכון לעשות. אני לא נכנס... והמצע הזה לא ממשיך בגלל עניין כלכלי? לא, אני לא אמרתי שזה בגלל סוגיה כלכלית. אני חושב שהטיימינג שישראל צריכה לבחור מתי לעשות את המעשה שיצר שקט אסטרטגי, לא צריך למצא דווקא לסוגיה. יוני, תשובה לא קיבלתי. למה המפלגה שלך לא הובילה את זה עד הסוף? אבל ודאי, ודאי שבתוך מרחב שנקרא ממשלה, היו גוונים לכאן ולכאן בין השרים. אני חושב שבצדק, שברגע שהמבצע בתחילתו יוחלט רק על ציר שנקרא מנהור, לא יכול להיות ששרים יצאו החוצה. בוא אני אגיד לך, אנחנו רוצים לראות את היחס של הציבור למנהיגים. אני רק אגיד לך מה אומרים בסביבת מתנגדי ראש המפלגה שלך. אומרים שהוא עשה קמפיין שלם בפייסבוק, שזה הגיע לחדרי החדרים. הוא דיבר אחרת. כך לפחות טוענים כל הפעם. אני באמת לא רוצה, אני מרגיש לא נוח להתעסק בבוקר זה ברכילות. למה? נגמר? זה לא רכילות. זה עובדותית. אני חושב שבהקשר הזה דווקא מאוד מאוד עקבי, גם הבית היהודי. וגם אני חושב שגם השרים, לאט לאט זה התכנס למסלול, ביחד אגב עם החברה הישראלית, להגיע לזהות את התוצאה של המנהור. אז בואו נראה מה אומרים יוני האזרחים, התפקוד של המנהיגים שלנו במהלך המלחמה. נתחיל בנתניהו? נתחיל בנתניהו. נתניהו בעצם קיבל תמיכה מהציבור הישראלי לכל אורך הדרך. מתחילת המבצע זה התגבר כשהייתה הפעולה הקרקעית, וסיום המבצע עם כל הביקורות שיש על איך זה הסתיים, אנחנו רואים 59% מהישראלים. פחות ממה שהיה בשבוע שעבר. פחות ממה שהיה בשבוע שעבר, 67%, אבל בכל זאת יותר ממה שהיה כשהתחיל המבצע הזה, ואלה מספרים שראש הממשלה לא מכיר בהם. אם אני רוצה להתנחם, אני אראה לו את המספרים של אולמרט אחרי לבנון השנייה, שזה היה בערך שלילי. לא צריך ללכת עד כך, אבל בימים רגילים ראש הממשלה הישראלי לא רואה מספרים כאלה. בוגי יעלון הוא שר ביטחון, שר ביטחון מטבע הדברים מקבל הערכות מאוד גבוהות בזמן מלחמה, 63% שנותנים לו כרגע ציון טוב, זה כמעט אותו המספרים שהוא קיבל לפני שבוע בסקר המקביל. הוא במקום... והרמטכ"ל? והרמטכ"ל כמובן, רמטכ"ל מקבל מציבור ישראלי תמיד ציונים גבוהים, צריך להיות משהו יוצא דופן כדי שיקרה אחרת, וזה לא קרה פעם, 83% נותנים לרמטכ"ל בני גנץ ציון טוב, הוא בעצם המוביל את ראש החץ הזה של ההנהגה המדינית ביטחונית של הצבא, של מדינת ישראל מבחינת הציבור הישראלי. כן, בוא נראה איזה ציון קיבל בנט על התפקוד שלו. נפתלי בנט תקף או התעמת עם ראש הממשלה מהצד הימני של המפה הפוליטית, הוא מקבל כאן ציון יחסית טוב מהציבור הישראלי, 46% מפני שיצא לציבור הישראלי, כשנפתלי בנט אומר את הדברים שהוא אומר אותם, זה נתפס כאמין ונתפס כעקבי, בניגוד למשל לעמיתו, לצד הימני שאנחנו נראה את הדברים קודם, ולכן הוא מקבל את התוצאה הזאת. אביגדור ליברמן בעיניי, מבחינת הציבור הישראלי, הוא המפסיד הגדול של המבצע הזה. 32% נותנים לו ציון טוב, לעומת 44% נותנים לו ציון לא טוב. בין השאר, בגלל שכששאלנו שאלה אחרת על אותם אנשים, אביגדור ליברמן הוא היחיד שהציבור הישראלי אומר שהמניעים שלו הם מניעים אישיים פוליטיים ולא טובת המדינה. כן, אז נשאל כל אחד מכם רגע על התובנות שלכם. בסוף אתם פוליטיקאים ואין מה לעשות, אחרי כל האחדות ואחרי כל חוזרים היום למערכת הפוליטית, וכבר כתבו בעיתונים שהיום באמת מתחילה המלחמה האמיתית, כי תתחיל מלחמת היהודים ביהודים, כמו שאנחנו כל כך טובים לצערנו לעשות. ראית את הנתונים של ראש הממשלה, הוא צריך להיות צבא רצון מתמיכת הציבור בו, או להיות מודאג מכך שבאופן טבעי התמיכה יורדת והמתנגדים לו גם זוכרים להערכות גבוהות, איך הוא צריך לראות את זה? אתה זוכר את המשפט המפורסם של בורג, שסקרים זה כמו בוסם, צריך להריח ולא לשתות בבקבוק. לדעתי זה הפרס, אבל... בסדר, זה משפט מתגלגל בפוליטיקה. אני באמת מציעה לסמוך על זה שהיה גיבוי ציבורי אדיר למבצע הזה. ראש הממשלה יכול להסתכל מאחוריו ולהגיד, יש לי מפלגה שעומדת מאחוריי, אני אומרת את זה כאן כמי שמפתיעה, כי יודעת שלא היה... תיאמתי דני דנון? מי שלא היה איתו פותר. רגע, אני יודעת, לא, אני חושבת שאף אחד מאיתנו באמת לא אומר דברים כרגע כדי למצוא חן, אנחנו לא מחזיקים כרגע באיזו שררה גדולה. יש כאן באמת, בעיניי לפחות, גם מפלגה שעומדת מאחוריו, גם ציבור ישראלי רחב שהתפכח מהשליות, אני חושבת שיש לזה ערך אדיר. לא עשית סקר על התובנות של הציבור הישראלי מהמבצע הזה. אם אתה שואל אותי, אם היום תעשה סקר, כמה מהציבור הישראלי מוכנים לעשות את המהלך שישראל ביצע ב-2005, מהלך ההתנתקות, ביהודה ושומרון, גם בהסכם וגם בהסדר, אף אחד מהציבור הישראלי היום באופן מפוקח, חוץ מכמה חסידים, ציפי, אני רוצה רגע לשאול גם את יוני, לא יסכימו ללכת על זה, ואני חושבת שזה כשלעצמו זה הישג משמעותי. אני לוקח אותך לבנט, ציבור ישראלי נותן לכם ציון גבוה, לך, למנהיג המפלגה שלך, זה מאוד מאוד מובהק כל הזמן. קראתי אפילו איפשהו שהצטרפו
הצטרפו במהלך המבצע 90,000 חברים חדשים לפייסבוק, כלומר 90,000 עוקבים חדשים. הפייסבוק זה מדד למפלגה היום. לא, אבל זה מדד לציבור, ולרצון לעקוב, ולרצון להיות חלק. אני מסכים שגם במדדי המנדטים, הבית היהודי הרוויחה מהתקופה האחרונה, והופכת בעצם, נכון ליום, אבל אין הרי בחירות, היא הופכת למפלגה השנייה בגודלה על פי הסקרים האחרונים. אני רוצה דווקא לדבר על מישור בהקשר הפוליטי. במבצע הנוכחי ודאי שהבית היהודי מתחזקת. אנחנו מאוד מאוד עקביים, זה נאמר פה לפני כן, בהקשר של המסרים, אנחנו עם זה לאורך כל הדרך. ודאי שבפוליטיקה צריך לדעת איך להתנהל, יש פה מלחמה, וגיבלנו את ראש הממשלה כבר בשלב יחסית מוקדם של המבצע. לגבי היום שמחורת, צריך לזכור, הקואליציה הנוכחית היא לא טבעית. דיברת על מלחמות היהודים, סך הכל המבנה הקואליציוני שנמצאים בו יש עתיד והתנועה, אם נכנסים למושב הבא, יש סוגיות לא פחות פשוטות שימצאו בהם. אני כן חושב שהמחנה הלאומי צריך לחזור לקואליציה הטבעית שלו, שבה נמצאים החרדים, מפלגות הלאומיות. כן, להתראות מלחמה ברוכה בפוליטיקה. כן, תודה רבה לכם על ציפי חוטובלי. נהנות מהרוח הגדולה שהייתה...